בוקר טוב, נעמי אורב. בוקר טוב, גם לך. עדיין, עדיין את תמיד uh, תציגי את עצמך כפלמחניקית? Uh, כן, פעם פלמחניק, תמיד פלמחניק. אני כנראה עד סוף חיי כזו, כי אני חושבת שזה היה משהו מיוחד, כל העניין הזה של הפלמח. כך אני חושבת עד היום. איפה לחמת? Uh, במלחמת השחרור, כמובן, כי אני כבר זקנה, ואז הייתי צעירה. Mm -hmm. והייתי מלוות שיירות. מ... אתה יודע שירושלים הייתה נצורה. אתה עוד צוציק, אז אתה לא יודע את הדברים האלה. ירושלים הייתה נצורה, והיו צריכים להביא אה, מזון, ואנשים נסעו, ו... קיצור. בהתחלה נסענו במכוניות, באוטובוסים ובמוניות, טקסים, כמו שקראנו לזה אז, ואחר כך התחילו להיות המשוריינים, אלה שנמצאים עכשיו בבאבל וואט, חלק מהם, חלק גנבו, אני יודעת. אבל המשוריינים שלנו היו גם כן עם הפס הלבן. ואתה יודע למה היה פס לבן. לא. כי האנגלים, האנגלים, אז השלטון הבריטי עוד היה בארץ, כדי שידעו כולם שאלה משוריינים של יהודים. ולכן לערבים, זה, אולי זה ההסבר שלי, אני סתם אומרת, אבל... שיוכלו לפגוע בנו. בואי תספרי לי על השיירה של איווית, שבעקבותיה נפלת בשבי. כן. זו נקראה שיירת נבי דניאל. אני הגעתי מתל אביב לירושלים, ואז לקחו אותנו לקריית ענבים. וישנו לילה אחד ברפת, בקריית ענבים, כמובן שברפת, כן, כי זה מגיע לנו. ומשם, מקריית ענבים, לקחו אותנו, ל... לא ידענו, לא אמרו, כי כנראה גוש עציון תמיד היה, היה איזה ריח של מוות, של דם, של לא יוצאים מגוש עציון, זה מקום די ארור ומקולל. היו <אז אז> שם קרבות קשים. היו כל הזמן, כל הזמן היו בעיות שם. אני חושבת שלכן לא אמרו לנו לאן נוסעים. יצאנו לכיוון גוש עציון, שם היה הקרב הנוראי. מה הייתה שיירה? להביא מצרכי מזון ונשק, וכל, ואז החלפנו גם לוחמים. בקיצור, הכל היה בסדר, הדרך לשם הייתה בסדר. בחזרה, קרוב לברכות שלמה המלך, שם בסביבות נבי דניאל, זה מקום שנקרא נבי דניאל, הערבים, הכנופיות, שמו מחסומים בכביש הזה. תמיד היה, מפני המחסומים היה נושא, נושא הראשון, ושם התחיל קרב נוראי, כי לא יכולנו, מפני המחסומים שלנו לא יכול היה לפנות את המחסומים, ואז נתקענו. ירו עליכם? כל הזמן, כן, כל הזמן. עכשיו, פה ניתנה פתאום פקודה ממפקד השיירה, ונתן... פקודה שכל מי שיכול יעשה אחורה פנה ויחזור בחזרה לגוש. עכשיו, אני הייתי בין ארבעת המשוריינים האחרונים, ולכן אנחנו, ארבעה משוריינים בסך הכל, הסתובבנו וחזרנו בחזרה לגוש. השאר, אני כבר לא יודעת כמה היו, היו הרבה משוריינים והיו הרבה מכוניות, כי זו הייתה השיירה הכי גדולה בארץ ישראל, בכל הארץ, השיירה הכי גדולה עד, שהייתה מה, מהתחלת העניינים, כמו שקראו לזה, מההתחלה. והם כולם נשארו תקועים בנבי דניאל, והסיפור שלהם שהם נשארו שם, ועד שבאו האנגלים, האנגלים עדיין שלטו בארץ ושחררו אותם. אנחנו, ארבעת המשוריינים שהצלחנו, היינו אחרונים, שהצלחנו להסתובב ולחזור בחזרה לגוש, אנחנו נשארנו בחיים, בחיים, בינתיים, כן? כן. הכל בינתיים. וחזרנו ונשאר, לגוש ונשארנו בגוש. אני בשיירה הזו, אני נפצעתי, לא, לא משהו מיוחד, אבל עם רסיסים. אז דבר ראשון שהביא אותי לכפר שחזרנו לכפר עציון, נכנסתי לבית חולים והוציאו לי חלק מהרסיסים, חלק השאירו לי כנראה למזכרת, מפני... לא למזכרת, אבל לא היה מספיק כנראה תרופות, זאת אומרת חסכו. ואני לא הייתי פצועה קשה, אז יכלו להשאיר לי את הרסיסים. ואז נשארנו תקועים בגוש. זאת אומרת, השיירה היה, הייתה ב-27 במרץ. זה היה אה, פורים. אז, ו, ויצאנו, ש, יצאנו, ש, לא, לא יצאנו, לא שחררו אותנו, אבל נתקענו בגוש, בגוש עציון. אנחנו, הפלמחניקים, שהיינו צריכים בעצם לא להיות שם, נתקענו עד הסוף, עד... אה, 14 למאי, שהיה אז הקרב האחרון, וקפשו את הגוש, ולקחו אותנו לשבי, והשאר זה סיפור אז אחר. אז בואי תספרי לי עכשיו על הנפילה בשבי. אני נולדתי בארץ, נולדתי בתל אביב, וגדלתי טוב למות בעד ארצנו, שאני מצדה לא תיפול, וכולי וכולי וכולי. ופתאום, ולעולם לא ניכנע, וכולי וכולי. פתאום... אני שגדלתי, והייתי חברה בהגנה בגיל 13, וחילקתי כרוזים נגד האנגלים, וכולי וכולי. והייתי בפלמח אחרי זה, כשגמרתי את התיכון, ופתאום אני צריכה אה, להיכנע. אבל לא נכנעים, גדלנו שצריכים למות ולא להיכנע. זאת אומרת שבעצם את עכשיו מתבקשת על ידי הפיקוד העליון שלכם לסגת לאחור, להיכנע. לא, זה שזה הדבר הכי נורא. וזה בניגוד לנרטיבים שאתם חונכתם עליהם. בדיוק, בדיוק. אז מה עושים במשבר הזה? זה יש איזושהי התלבטות? אולי זאת הוראה שאתם רוצים להפר אותה? כן, הייתה... חשבנו על זה, אני לא רוצה לדבר על זה, כן? אני לא רוצה לספר כל מיני דברים. יתרים למה? ש... ככה, לא רוצה. אני יודעת דבר אחד, שקיבלנו... הוראה, פקודה, או איך שתקרא לזה, להיכנע. ולהיכנע, זאת אומרת, למצ... למסור את הסטן המחורבן הזה, אני לא יודעת אם אתה יודע מה זה סטן בכלל, שזה כשאתה רוצה לראות הוא לא יורה, כשאתה לא רוצה הוא כן יורה. זה משהו דבר נוראי. למסור אותו... לאלה שלקחו אותנו בשבי, ל, ל, כשנכנענו. אני הייתי צריכה למסור את הנשק, הייתי צריכה למסור את הכל. זה הרי דבר שגדלתי... לא, לעולם משנית מצדה לא תיפול. טוב למות בעד ארצנו, כך אני גדלתי, כולנו, זה דור שגדל בצורה כזו. ופתאום אומרים לנו להיכנע, שזה דבר נורא ואיום. משהו, משהו נשבר בך כשהיית צריכה לעשות את מהלך הכניעה הזה? כן. נפלתם בשבי כן. בידי הלגיון הירדני. נכון, נכון. לאן נלקחתם? איך התייחסו אליכם? אז זהו, אז פה זה גם כן סיפור מעניין. התנאי לכניעה היה שאת הבנות ואת הפצועים, זאת אומרת, את הנשים ואת הפצועים, הצלב האדום יבוא וייקח ויפנה אותנו לירושלים. אבל זה לא היה ככה, מפני שגם את הפצועים וגם אותנו, את הבנות, לקחו לשבי, הליגיונרים. ואיזה יחס קיבלתם? ופה אני רוצה באמת לספר... לקחו אותנו לבית לחם, את הבנות, רק את הבנות ואת הפצועים. Mm -hmm. הבנים נשארו בחברון, לקחו אותנו לבית לחם. הליגיונרים, זה הם לא נגעו בנו לרעה. הליגיונרים שמרו עלינו, זה כן. הליגיונרים הירדנים. הירדנים, כן, הליגיונרים זה הירדנים. הם לא, לא, לא נגעו בנו לרעה. ואני זוכרת כבר כשלקחו אותנו לירדן, למחנה השבויים, אז אחת שיודעת, תימניה שהייתה בינינו, שיודעת ערבית, שאלה את הליגיונרים, למה אתם לא הורגים אותנו? די, מספיק. כי, כי זה, המצב הזה הוא נוראי. הרובים מכוונים ולא עושים כלום. די, להיפטר מזה. אז הם אמרו לנו, אני לא אשכח את זה לעולם. שעבדאללה זה היה, נדמה לי, הסבא של המלך היום, עבדאללה. נכון. שהוא אמר שלא תיפול שערה אחת מראשינו ולשמור עלינו כמו על הבנות שלהם, תקשיב טוב, ושלא יגעו בנו לרעה. וכך היה, והם לא נגעו בנו לרעה, הליגיונרים, הם שמרו עלינו. כששמעתם לא... את הדבר הזה, איך, איך הרגשתם? אני החלטתי שבטח אחד מהם הוא פלמרניק במסווה של ליגיונר, כן? לא האמנתי לזה. חשבתי שאצלנו הרי כולם, הפלמרניקים ידועים, שאנחנו בטח נשחק את כולם ונסדר את כולם, אז בטח הם יתחפשו לליגיונרים ובטח הם שומרים, ככה זה היה הדמיון שלי. בכלל, הדמיון עזר לי בהרבה דברים, שנסעתי במשאית פתוחה כדי לראות את הנוף. חשבתי, אם אני אחיה... אז אני רואה את הנוף. יש הרי שיר עץ הרימון נתן ריחו בין ים המלח ויריחו. ואני אמרתי לכולם, תסתכלו, איפה אתם רואים עץ רימון? אין פה עץ רימון בכלל, כי לקחו אותנו בין ים המלח ויריחו. זאת אומרת, אני השתדלתי, זה כנראה מה שהחזיק אותי בסדר, להיות בסדר. באמת, אחר כך, כשכל מיני בדיקות פסיכולוגיות, באמת אמרו שזה מה שעזר לי. להחזיק מעמד, כי אני עשיתי את עצמי לא שבויה, עשיתי את עצמי שאני בטיול שנתי. כשאת מסיימת את התקופה כן. הזאת, ואת מביטה עכשיו לאחור, כן. 67-68 שנים לאחור, כן. התקופה הזאת הייתה תקופה של לחימה, או שבעצם הייתם כמו איזה תנועת נוער, איזה מין משהו כמו גדנה, לא מאורגנת, ללא תורת לחימה אמיתית. היינו עדיין ילדים, אומנם גמרנו את התיכון, אבל היינו, אני חושבת שאז היינו יותר ילדים מה שעכשיו כשגומרים תיכון. היינו די גם תמימים וגם, כך אני חושבת שאנחנו אחרים מה שכיום. ואת מסתכלת על כן. זה, וזה מה שאולי גרם לכל כך הרבה אה, קרבות שיש עליהם דיבור, אולי שהיו בהם מחדלים, אבל לא כל כך דיברו עליהם? יכול להיות, יכול להיות שאתה צודק, כי אני לא חשבתי על זה. קיבלנו את הדברים כמו שהם, אתה מבין? כשהייתי בת 13 ונכנסתי להגנה, והייתי צריכה להישבע, ואז אני זוכרת ששאלו אותי אם אני מוכנה למות בעד המולדת. הייתי ילדה בת 13, והיה חושך ופרוז'קטור מול העיניים, והייתי צריכה להחזיק רובה ולהישבע. ובקושי ו... החזקתי את הרובה, כי זה היה כבד לי, הייתי ילדה בת 13, ולא ראיתי את הפרצוף כמובן, זה הכל היה תחת uh, הפרוז'קטור הזה. אז הוא שואל אותי, את מוכנה למות בעד המולדת? משהו כזה, זה... אני לא זורקת בדיוק את הנוסח שלך. אז אמרתי, אני לא רוצה למות בכלל. <laughs> <laughs> אז זה היה קצת מנוגד לכל הדברים, כי כן, אני הייתי צריכה להגיד, כן, אני מוכנה למות בעד המולדת. כיום אתה שואל אותי? לא. צריך לחיות בעד המולדת ולא למות בעד המולדת. רק לחיות, לעשות הכל כדי לחיות. תראה את כל החברים שלי שנהרגו, מה יצא מזה? כלום. ללכת כדי למות בעד המולדת? בשום פנים ואופן. לחיות, לעשות את הכל כדי לחיות בשביל המולדת, ולא למות. מה מהחוויות של השבי חוזר אלייך היום? תראה, הרבה דברים, אבל... איכשהו מסתדרים, דפיקה דלת, שטורקים דלת, קשה לי לשמוע, כן? <אז> או כשהיו אזעקות בבאר שבע, אז גם כן, אני לא הלכתי להיות עם כולם יחד במקלט, אלא ישבתי לבד בחדר שלי, כי אני לא יכולה להיות עם כולם. זה מזכיר לי את הבנות, את הנשים של כפר עציון, שישבו במערה. ולא רצו לצאת, וכולם נהרגו, הרגו את כולם, את כולם, את כולם הרגו. כי הם לא רצו ללכת, הם פחדו ללכת איתי. ואני, אני פשוט ברחתי משם, לא יכולתי להיות שם. אז זה דברים שקשה לי, אבל אני מסתדרת. נעמי אורב, כן. תודה רבה לך שבאת לאולפן. אני שמחה ששומעים את זה לפעמים, כן. כי אנחנו כבר מחקו אותנו. <laughs> תודה. תודה. תודה רבה לך. שלום <תודה> רב.